זה מצטער שיש פה חושך. מטורף. לא כתוב באנגלית, בעצם עבדה קדברה. יש פה עוד קרקר. מטורף. יש פה תמונות של כל מיני דברים. פה לא משנה. יש פה שרית. יש פה פרסים את הכל. מה? זוז. זוז, דני. מה אני רגע צריכה להקלט? איזה שרית? ביותר. זה לא יום נגיד. מאוד אחד. Oh my god, גביה. שני המצלמים. והתראו משהו מטורף. גביה האש כאן. מטורף, תמונה. ויש פה משהו מטורף לזה. חייב גריפינדור. מטורף משוגע. יש פה כל מיני שרביטים. אפילו הדבר הכי מטורף. מה זה? יש פה את כל מיני דברים. רגע, אמרו לי שזה לא למתנה. זה מטורף. והשרביט של הארי פוטר אמיתי. זה אמיתי, כן? זהו, תתראה. והנה רון. רגע, דניאל. הנה עוד כובע מדבר. הוא על אמת מדבר. זה לא חינוכי. אוקיי, אני שם אותו. דני, שים אותו. תסתכלו. רק צריך ללחוץ על כפתור. נדבר כבר, סתם לבן. כאן, הנה פה. כאן. די, ניץ. תפעיל. הוא מדבר. דיבר מקודם, לא, רגע. איזו... רגע, הנה זה מדבר. להחזיר את הכובע. בסדר. יש פה שרבית שיוכל לטומטם. זה לי מושג, אבל זה די ספר. נקי ומטומטם. שימו לב. זה נקר. של הארי פוטר. אני בקיצר, זהו. ביי.